טוב. מישהו רוצה מים? קובי לבא, משהו? למה איפה אני? בתל אביב ככה. יאללה, יאללה. דיני קריאת התורה עכשיו. הופה, רגע, אני אביא מים. זה קריאת התורה, זה רמי, אתה יכול לעזור. יותר מדבר אליי. האמת היא שהתחלנו בשבת. מי רוצה מים? מישהו רוצה מים? תביא, למה לא? התחלנו בשבת, אבל... רמי, אתה יכול לעזור כאן משהו. אני קטונתי, אני... כתוב, השולחן ערוך הוא כותב, הלכות ספר תורה, מי שעולה לספר תורה, אתה אין לך בעיה, כי אתה קורא. אבל מי שעולה לספר תורה, עכשיו, הבן אדם הזה הוא מברך ברכות, נכון? מברך ברכות, שבחר בנו, ברוך אתה השם נותן התורה, נכון? אומר השולחן ערוך, מי שלא קורא, נכון, הרמ"א כותב, צריך טיפה להגביה את הקול בקריאה, על זה שעומד ליד הקורא. לי זה לא מתכוון. או, יפה. אז אתה אומר, אתה כמו שולחן ערוך. שולחן ערוך מה אומר? לממל בפה, ולא להשמיע. אפשר גם. וזה נקרא קריאת התורה. והשולחן ערוך כותב סבורה שמי שעולה לתורה ולא קורא בלחש, מה זה בלחש? בלחש הכוונה שהוא שומע לעצמו, לא להכיר. אבל ברגע שהוא שומע לעצמו, גם אני שומע אותו. רגע, כשאני עולה אתה שומע אותי? אותך אני לא שומע, אבל יש כאלה שמבינים את זה, אני אגיד לך, הם עולים לתורה והם במקום להגיד הוא אומרים לי היא, במקום להגיד זה אומרים משהו. לא, אל תחפש תירוצים אם אתה טועה. אני לא טעיתי. אבל לא באמת, לא, אז מישהו אחר צריך לענות. לא, זה שעולה לא צריך לתקן אותך, זה שלצד צריך. לא לתקן, לא, הוא אומר את זה. לא. אסור לו, לא טוב שהוא, זה כתוב מפורש, שהוא מבלבל את הבעל הקורא, מה? אבל מה שכן חייב, כן צריך לעשות, שולחן ערוך כותב שמי שעולה לספר תורה ולא קורא עם השליח ציבור, קרוב הברכות שלו לבטלה. לא ודאי, כי קרוב, כי יש מהראשונים שאומרים שאפשר. תודה רבה שמשמע אותם. אמן. אז צריך לקרוא עם השליח ציבור. שומע רמי? צריך לקרוא עם השליח ציבור מי שעולה. עכשיו, כמה צריך לקרוא? המינימום. כמה צריך לקרוא? זה המינימום כמה צריך לקרוא. צריך לעשות עם השפתיים, לקרוא עם השפתיים, נכון? אבל מה המינימום של אותו אחד שעולה? צריך לקרוא. כל העלייה שלו, מה זה? המינימום, לא המקסימום. המקסימום זה כל העונה. כמו בשני וחמישי. בשני וחמישי אנחנו קוראים כמה הגמרא במסכת מגילה אומרת כמה צריך לקרוא פסוקים בעלייה של תורה, נכון? אז בוא נגיד שני וחמישי, בשבת אין לנו בעיה כי בשבת זה פרשת שטורה, אבל בשני וחמישי כמה צריך המינימום? המינימום זה 10, נכון? 10, דהיינו כל אחד 1, 3 ו1, 4, נכון? אז אם אני קורא 3 פסוקים, אז יצאתי את החובה, נכון? דרך אגב, השולחן ערוך כותב שאם זה מפסיק בעניינה של עמלק, אז אומרים מדור לדור פעמיים. כן, אבל גם זה, גם זה בדיעבד יצא ב9. אפשר גם 9 בדיעבד, אבל צריך 10. למה צריך 10 פסוקים? למה צריך 10 פסוקים ולא 9 למשל? כי כתוב בגמרא שם שישבו את זה ל10 הדיברות. ישבו את זה ל10 הדיברות, ולכן צריך 10 פסוקים למינימום. המקסימום זה יכול לקרוא כמה שאתה רוצה. המינימום 10 פסוקים, ואם זה מקום שהפסיקו את התורה, שהיינו מקום שנפסק כמו עמלק וכאלה, ויש 9 פסוקים לנחמה, אז אתה יכול להגיד 9. קודם כל כופלים את זה בסוף, שיהיה עוד אחד, אבל בשולחן ערוך אומר שאפשר גם 9. בסדר? כן, ככה הוא אומר. עכשיו, זה חידוש, לא יודעת את ההלכה הזאת. הרב כותב פה, שאם אדם עכשיו אחד בעולה עם הארץ, אחד לא יודע, אפילו אתה לא יודע לקרוא בכלל. האם מותר לעלות אחד הזה לתורה? אז הוא כותב שם שזה בעיה. אתה יכול לעלות אותו בדיעבד למוסף. למוסף אתה יכול לעלות אותו בדיעבד. אבל קריאת התורה זה בעיה. אין לנו מבחני IQ. בוא נגיד, אתה מכיר את הבן אדם, הוא עלה מרוסיה, לא יודע מה, אני לא יודע על זה. אז זה קצת בעיה.
זה חייב לקרוא עם השליח ציבור, נכון? התחלנו את זה בזה. עכשיו עוד דבר, בן אדם עכשיו עולה לתורה, הוא לא יכול לשען למשל על הסטנדר, על הכיסא, על הלא יודע מה, אלא אם כן הוא חלש. אם הוא חלש, אז מותר לו, נכון? אז אמרנו גם, עכשיו דיברנו על דעת, זה לא מוסכם, דעת הרב, דעת פוסקי הספרדים לכאורה, שבעשרת הדיברות, אני יודע שיש כאלה, הרמה כותב שכן צריך לעמוד, נכון? בעשרת הדיברות, דענו, זה בשבת, נכון? אבל הפוסקים הספרדים אומרים שזה קצת בעיה, למה זה בעיה? כי אם אתה עומד במקום בדיוק, מה, אז החלק הראשון של הפרשה, לא, זה יותר חשוב מהחלק האחרון, השני, של עשרת הדיברות, כולם באותו דבר. נכון, גם בלעם, שהוא היה רשע מרושע, אם מחקת אותו מהספר תורה, מה הדין של ספר תורה, רמי, אם מחקת בלעם בספר תורה? פסול, אבל לא היה רשע. מה זה קשור? הקדוש ברוך הוא יכתוב אותו, יכתוב אותו. איפה שאתה נמצא, תעשה כמנהג גם מקום. אז יפה. אז מה עדיף לעשות פה, אמרנו? אם אני נמצא בבית הכנסת שכולם עומדים בעשרת הדיברות, והרב עובדיה אומר, ולפוסקים הספרדים אומרים לא לעמוד, כי לא להראות שאחד מהחלק התורה יותר חשוב מהשני, אז מה אומר הרב לעשות? תעמוד טיפה לפני הקריאה של עשרת הדיברות. יוצא שכאילו אתה עומד גם בדבר אחר וגם בזה, אז אף אחד לא מרגיש, אז זה לא משנה, אז ככה יש בעיה, מה שאתה אומר זה לא תתגודדו. מה אומרת, במקום שעומדים אל תשב, במקום שיושבים אל תעמוד, אל תפרוש מן הציבור, זה נקרא לא תתגודדו, נכון? גם למשל דוגמה אני אומר, כן? דוגמה, מנהג ירושלים דוגמה, תראה אני עכשיו זורק לך הלכה, דוגמה מירושלים, מנהג ירושלים נניח תפילין גם בתשעה באב בבוקר, בסדר? אז מה הבן אדם עכשיו? הוא בא לפה, בא למקום שלא מאכין תפילין, יניח תפילין בבוקר, זה לא יפה לעשות דבר כזה, מה אתה עושה? לא, הוא בא לבית הכנסת עם תפילין, זה לא יפה מה שהוא עושה. לא עושים דברים כאלה. תלך, או תתפלל, לא תניח תפילין, תגיד קריאת שמע ותבוא לבית הכנסת תתפלל, או תלך במקום שמניחים תפילין. מה? תתאים את עצמך למקום. בדיוק, אין דבר כזה, זה לא עושים דברים כאלה. יש בקריאת שמע מקומות שמניחים תפילין בבוקר, יש. נחלת בנימין, האתיופים, מניחים. מניחים תפילין בתשעה באב? כן. האתיופים ונחלת בנימין. כן, מנהג ירושלים. אני יודע, אני מכיר. אבל, עוד פעם, זה לא נקודה שלא ניכנס למחלוק מה הדין, מה עושים באמת. השאלה, תראה, צריך להתאים את עצמו למקום. לא תתגודדו. נכון? שלא יהיו קבוצות, בסדר? עכשיו, אמרנו גם, עוד משהו שאמרנו בשבת, אסור לגלות את הספר תורה. נכון? מתי אסור לגלות את הספר תורה? בידיים, באצבעות. הגמרא אומרת מסכת מגילה. מי שגולל בספר תורה נקבר ערום. מה זה נקבר ערום? אמרת את זה ושמעת את זה כבר. אני חוזר? מה אתה חוזר את זה עוד פעם? תמשיך את ההלכה. חזק וברוך. חזק וברוך. אני יודע למה, אתה עושה מבחן? לא, אני לא עושה מבחן, אני עושה שחזור. מה הגמרא אומרת? מי שנקבר ערום, אומרת הגמרא, מה זה נקבר ערום? נקבר ערום? איך נקבר ערום? ערום מהמצווה. נקבר ערום הכוונה שלא נקבר באותו מצווה לא יקבל שכר. מה שאמרנו, זה ידעתם את זה, את ההלכה הזאת? שמה שאמרנו שאסור לגלול ביד זה דווקא בשעה הקריאה או בין גברא לגברא. הוא מזיז מהמטפחת. עדיף עם היד. אני מתכוון שרמי עושה את זה, אפשר לגלול עם היד. כן. אני לא גולל עם היד. בסדר, אבל אתה יכול. מתי יכול? אתה לא גולל עם היד כי אתה לא יודע. לא, אבל מתי יכול? אני לא גולל עם היד כי אני לא רוצה ללכלך את הקלף. נכון. עם זהה שיש ביד. שטות עיניים רק לפני בגלל זה. זה. שטות עיניים כן, אבל לפני מה שהרב כותב שאסור לנגוע בקלף זה דווקא מתי שיש את הקריאה עצמה. אבל אם אתה עכשיו רוצה לסדר את הספר, זה לא בשעת הקריאה, זה שם מותר. זה מותר. עדיף לא לגעת בקלף, בוא נגיד. כן, מהטעם של... כמו שרמי אומר. כן, מהטעם של זה, אבל עדיף... הוא נשמע יותר טוב. ברור. לבן ויפה. ברור, בטח, מלך. מה שרפי אומר, אני מבקש לך, רב עובדיה, אל תתייחס. זה שעות בין הארבעים, הוא מדבר שטויות. עכשיו יש כאלה אומרים, אני לא יודע, תעשו מה שאתם רוצים, לא אכפת הרב כותב. למה אני יודע שהוא מצוין, עכשיו יש כאלה אומרים, אמת תורתנו הקדושה.
עכשיו הרב עובדיה כותב שאם הוא אמר את זה, זה לא הפסק. אתה יכול להגיד. אבל הוא אומר, למה להגיד את זה? הרי אתה אומר, ברוך אתה השם, מה הברכה אומרת רמי בסוף? מה שמברכים? נותן התורה. אבל לפני כן, מה אמרנו? נתן לנו. את תורת, אמת. אתה אומר כבר אמת. אז הוא אומר, ואתה אומר אמת, למה להגיד את זה עוד הפעם? יש פוסקים שאומרים שזה הפסק, נכון? מי זה אומר הפסק? הרב פלאג'י, חכמי טורקיה. הוא אומר שאם בן אדם אמר דבר הזה... מה זה נפסק בהלכה? נחמת פוסקים. הוא אומר, מה? הרב אומר עדיף לא להגיד. שולחן ערוך מה אומר? לא, שולחן ערוך לא דן בזה, זה היה לפני 500 שנה. זה הרב פלאג'י. לא צריך, אל תדון בזה. אם זה היה לפני 500 שנה, לא צריך. רגע, מה הבעיה שלא להגיד תורת אמת? לא, אני אומר, הרב עובדיה אומר שזה לא הפסק. זה לא הפסק. יושב נתן לנו תורת אמת, לא, זה מה שהוא אומר, הוא אומר, ואתה אומר תורת אמת בברכה, למה אתה אומר בסוף? איפה אתה אומר תורת אמת? מה הברכה אומרת בסוף, תגיד? יושב בחר בנו כל נתן לנו תורת אמת. שנתן לנו. אשר נתן. נתן לנו את תורת אמת. נתן בתוכנו. יש, מוסיפים גם את זה. אין לנו פה את ההוספות האלה. לא, ברכה האחרונה רגילה. ברוך אתה השם אשר נתן לנו תורת מחייב. פה לא כתוב, זה נכון, אבל יש גם את זה. לא שמעתי את זה אף פעם. מה, תורת אמת? כן? אני אומר את זה. למה אתה אומר פעמיים? למה אתה אומר פעמיים? אני לא אומר פעמיים. כתוב לך, אני לא אומר... תורת אמת ופעם. יש כאלה שעולים לתורה, נכון, אומרים אמת תורתנו הקדושה. לפני הברכה. לפני. כן, על זה אני מדבר. שם עמכם, כן, שם עמכם זה לפני זה. אז הרב עובדיה אומר שזה לא הפסק בדיעבד, עדיף לא להגיד את זה. על מה הפסק? אבל אתה לא התחלת לברך. לא, בסוף, אחרי הקריאה. בין הקריאה לברכה ברכה האחרונה, ברכה האחרונה. למה? אני מרגיש עוד פעם תורת אמת, אני מרגיש את זה. אז אני מסביר לך מה שהוא כותב הרב פה, הוא אומר כיוון שבת הברכה אתה אומר אמת בברכה עצמה, למה אתה אומר את זה פעמיים? זה מה שהוא אומר. הרב פלאג'י קורא שזה הפסק. זה הפסק, הכוונה שזה לא טוב. אבל הוא אומר בדיעבד הרב עובדיה שזה לא הפסק, בסדר? כל אחד. אבל הוא כותב לו, עדיף לא להגיד את זה. יש לך ספק, אל תגיד בהתחלה, כי בהתחלה אתה לא קשור בהתחלה עכשיו, מה קשור בהתחלה? אתה מדבר על הסוף, אתה מדבר בהתחלה. אל תקפיד בסדר, עליו אבל אל תגיד את עכשיו. זה בהתחלה, אבל תוכל להגיד בסוף, שאין לך, לא אמרת את זה פעמיים. טוב, בסדר. אמרתי לך, זה שעת בין רפי. הארבעים. אתה נותן עד עכשיו. עכשיו. אני אומר שאלה. דיברנו עכשיו, בסדר גם, כל עוד שזה לא יפסק אין לך זה בעיה. עכשיו דיברנו, אמרנו כהן עולה. עכשיו, אמרנו בא עכשיו, תכף נגיע כבר להתקדם בהלכות. יש לי עכשיו ישראל עולה בספר תורה, נכון? אמרנו יש לכהן, לוי וישראל. בשלושה הראשונים האלה, אתה לא יכול, למשל, זה חייב להיות כהן, לוי וישראל. נכון? אם אחד כהן, אז אתה יכול לעלות מה שאתה רוצה. אתה יודע, אמרו לי שאם אין כהן ויש לך לוי, עדיף שהלוי יעלה? לא עדיף, אבל הוא יכול. יכול. יכול לעלות. הוא יכול, הראשון כאילו? כן, יכול לעלות. אבל לא לוי אחר לוי וכהן אחר לוי, זה לא טוב. לא, ברור. זה לא טוב. בכל העליות, זה משום פסול. זה כן. זה לא טוב. אם אין אבל... כהן ויש לוי, הוא יכול לעלות, הוא לא מחויב. אבל אנחנו לא נוהגים כאן. לא, נכון, לא עשינו את זה אף פעם. אבל אפשר בהלכה. מתי כהן יכול לאכול אחרי כהן ולוי אחרי כהן? אתה יודע מתי? מתי כהן אחרי כהן שאין לוי? לא. כהן אם אין לוי אז כהן עולה פעמיים, מה לא? כן. אבל אם הוא חייב, בעלייה רביעית הוא רוצה לעלות ועלה חמישי עוד כהן. אפשר לעלות? יש כהן, עלה כהן ראשון. יפה. עלה לוי וישראל. עכשיו כהן רוצה לעלות. עוד כהן. אין בעיה בזה? לא. יש בעיה. לא. אין לך בעיה בזה. רביעי? יש בעיה, אני אומר. מה הבעיה? מה, להעלות אותו כהן הרביעי? לא אותו כהן, כהן אחר. כהן אחר. מה הבעיה? יכול לעלות. אם הוא רוצה לעלות כל הכהנים. בשביל לקרוא חדיש. אז אבל הוא רוצה לעלות. למרות שהוא כהן. כן, אבל אם עולה אחרי זה עוד כהן אחריו, יכול לעלות? זה לא. נגיד יש לך 4 כהנים. למה? יש פה 5 כהנים עולים כל שבת. אז מה הבעיה? אלי עולה, אחרי זה כהן רוצה לעלות רביעי, ואחרי זה רוצה לעלות ערן. מותר לו? אחריו? לא, זה לא טוב. כן, שיקנו, יעלו כולם. לא, אסור לעלות כהן אחר כהן, לא טוב. אבל, בסדר, אסור, לא טוב. גם לוי זה לא טוב, משום פסול. מה הוא אומר שלא יגידו שהכהן הראשון הוא פסול. אבל מתי כן אפשר לעלות כהן אחר כהן ולפי אחרי כהן? מה שיש לך? ספרי תורה מחלקים, יש לך קדישים, יש חילוקים בקדישים, נכון? יש למשל ראש חודש. אז יש לי פרשת שבוע,
אני אומר קדיש של ספר תורה, ואחרי זה יש לי פרשה של ראש חודש, נכון? אז אני מוציא עוד ספר, ואחרי עוד ספר אני אומר עוד קדיש, נכון? יש שתי קדישים. אז מתי שיש לי ספרים מפרידים בין העליות, אז אני יכול לעלות כהן אחרי כהן ולוי אחרי לוי, בסדר? הוא הדין גם אח אחרי אח לא עולים. ואבא אחרי אבא, אבא אחרי בן גם לא עולים, משום מה... בן אחרי אבא יכול לעלות? בן אחרי... לא, אותו דבר, זה אותו דבר. יש כאלה אומרים משום עין הרע, ויש כאלה אומרים... למדו את זה מיעקב. שיעקב אמר להם, שהם נכנסו למצרים, אל תיכנסו בשער אחד, שהם יגידו, שימו עליכם עין הרע, אז כולם נפרדו אחד מהשני, נכון? אחד נכנס לזה. אז למדו את זה משם. אבל מה למד מזה יוסף? נו. שאמרו להם אתם מרגלים? למה נכנסת כדי נכון. בגלל זה. והוא ידע, אבל, אתה מבין? פרשות שעברו הוא פגז. בכל אופן, אבל אם יש ספר תורה מפריד, עוד פעם, חוזר על ההלכה, אם יש ספר תורה מפריד בין העליות, אז אין בעיה, כיוון שיש קדיש, אז מותר לו תחכך. בסדר? סבא ונכד, וזה לא חששו. בזה לא חששו. אבא אחרי אבא, בן אחים ואבא. הנכד אחרי הסבא יכול לעלות? כן, אין בעיה בזה. רק האבא והילד והאחים. וגיסים זה לא בעיה, כמובן, כן? זה פשיטה, כן? בסדר? עכשיו, בא עכשיו כהן, בוא נראה את הזכם השבת. בא עכשיו כהן, לא בא כהן, עלה מישהו ישראל לספר תורה, ופתאום נכנס כהן. מה עושים? אז זה תלוי איפה הוא נמצא. אם הישראל אמר ברכות, אם הוא אמר ברכות השם מבורך, לא אבוד. למה? הוא לא אמר ברכה. לא, ברכות השם מבורך זה לא ברכה. אבל אם קראו לו בשם הכהן לא מוריד מישהו מהתיבה. זה לא מכבד. אז הוא אומר הרב פה, אם אמר ברכות השם המבורך, אתה יכול להוריד אותו ותן לו לעלות שלישי. כן, אבל זה לא... לא משנה, אז רק תוריד אותו. אתה יכול להוריד מישהו מהתיבה? לא משנה, אני לא מדבר עכשיו מוסר. משהו לא מכבד, תגיד לו, לא מדברים מוסר, תגיד להם. אבל אם הכהן רוצה לעלות שיבוא בזמן. לא קשור, אין קשר. היה לו קריאה. אם אמרת ברכות השם המבורך, התחלתי להגיד את זה והכהן נכנס. אבל ברכות השם אני מבורך... יורד, הכהן עולה במקומי? לא, אבל ברכות השם מבורך זה לא חלק של הברכה. למה לא התחלתי? לא, ברכות השם מבורך זה לא קשור לברכה. זה אומרים את זה, למה אומרים... מה נקדים, נעשה הקדמה. למה אומרים ברכות השם מבורך בספר תורה? יש לך ספר תורה כבר, מה? לא, אבל עוד פעם. מה לא? אתה עולה, אתה שם יד על הספר. בסדר, אבל למה אומרים... שאלה, רפי תענה לי. לא, אתה תענה לי, לא רפי. אני אסביר לך רגע. אתה עושה וידאו, לא רפי. הנה רמי, אז רמי. למה אומרים ברכות השם מבורך? לפני שעולים בספר תורה. כל יום דברך את השם. למה אומרים את זה? למה כל יום? למה? למה צריך להגיד את זה? מה זה קשור לעלייה לספר תורה? תענו לי. זה השם של זה, זה בורא עולם. הברכה אני מבין, לפני הקריאה, אבל למה ברכות השם מבורך? דבר בורא פריץ. בורא פריץ תברך. הבנת את השאלה? מי נתן לך את הכל? אבל למה דווקא את זה? למה? בורא עולם נתן לך את הכל, תברך אותו. כל דבר דברך. אבל למה אתה לא אומר את זה? בכל כתב ברך, בסדר, למה אתה לא אומר את זה? הבנתם? אז כתוב בהלכה, ולמה בשבת אומרים 7 פעמים? מה? ברכות השם מבורך. כל עלייה, מה? למה? כי בן אדם חששו, אז אני אסביר לך למה, כי משנה ברורה כותב, למה אומרים ברכות השם מבורך? שבלילה יש אנשים שלא הספיקו, הגמרא אומר, כתוב בספרים שבן אדם שלא שמע ברכות השם מבורך יום אחד, חסר לו בנשמה שלו. בפרט בלילה, אז בבוקר חייב לשמוע, ואם הוא לא שמע אותו ברכות השם מבורך, חסר לו מהנשמה שלו, חסר לו בנשמה שלו להגדיל את שם של הקדוש ברוך הוא. אז מה עושים? מה אמרו חז"ל? שני וחמישי, כל מי שיעלה יגיד ברכות השם מבורך, יכול להיות שאחד לא שמע. למה בשבת אומרים? 7, כי כל אחד, יכול להיות שבן אדם לא יגיע לבית הכנסת, יכול להיות זה, אז כל אחד אומר, אולי מישהו יאחר לבית הכנסת, אז הוא הספיק את השני, הספיק את השלישי. אז אומרים ברכות השם מבורך להספיק, שאחד יספיק את מה שהוא לא אמר. דרך אגב, האשכנזים, לא אשכנזים, השולחן ערוך כותב, ולא פסקו ככה, אנחנו פוסקים הודעת הארי. השולחן ערוך כותב בהלכות תפילה, שלא אומרים ברכו בתרא, ברכו האחרון, ברכו לפני עלינו שבח בתרא זה האחרון.
לא אומרים ברכות השם מברך. אשכנזים כל הזמן מקצרים. לא אשכנזים. לא אומרים את זה, לא אומרים את זה. שולחן ערוך. שלא יתפללו כבר. שולחן ערוך כותב. זה לא צריך, זה חצי, זה לא קשור מה שאתה אומר, אתה מפריע למה לא קשור? אני לא אוהב לשמוע את זה, אחי. יש תפילה, עושים תפילה. מה זה עושה ככה, זה ככה, זה ככה. רגע, קובי, רגע, שנייה. זה מעצבן אותי. זה לא אשכנזים, זה הרב, אני טעיתי, זה לא אשכנזים, זה שולחן ערוך. שולחן ערוך הוא אומר, לא אומרים קדיש אחרי... מה אנחנו אומרים לפני עלינו שבח בשבת? מלכות השם מברך. שולחן ערוך אומר להגיד את זה. הוא אומר לא להגיד את זה. כי זה בפשט, ככה באמת, ככה נהגו, ככה... מה רע לברך את השם עוד הפעם? סתם אני שואל. אני מסביר לך, זה לא רע, כן רע, אתה צריך למה לא להגיד? כי הוא אמר כבר 7 פעמים ברכו בעליית אם הוא התורה. יגיד 10 פעמים, מה יקרה? לא יקרה כלום, אין עניין להגיד, אתה רוצה להגיד תגיד, לא חייב להגיד, הבנת? זה לא חובה. לא, גם בשני וחמישי... זה משהו אחר, מה לא שאתה חובה. אומר עכשיו. לא, הוא אומר, לא נהג... אין עניין להגיד, אבל... לא חובה. זה לא עובר על איסטום, תגיד, לא. לא, אני אשאל לך שאלה, אם אתה אומר 10 פעמים, רפי אתה דפוק, זה כבר... זה לך מספיק פעם אחת, רפי אתה דפוק. רגע, שנייה, תראה, אני מדבר איתך הופך את זה לאמת, רפי. אתה אומר, אתה כבר לא מתייחסים לזה. למה אתה משווה רפי את זה לברכו? אתה משווה את זה לזה. לא, אתה מוריד לה שחוזר 10 פעמים. לא, לא מבחינה הזו אומר לא להגיד. זה לא קשור בכלל, ההשוואה. בן אדם בא פעם בשבוע, תנו לו משהו. למה מה אנחנו עושים עכשיו? לא, הוא רוצה לשמוע. מה רוצה לשמוע? עכשיו מה קורה שאין לוי? מה קורה? שיש אנשים כמו קובי, שישמע. מה קורה שאין לוי בבית הכנסת? מביא אותו. לא, מה קורה לכהן? כהן עובד במקום לוי. כהן עובד במקום לוי. שואל הרב פה, תגיד, יש לי שאלה. כמה ברכות צריך הכהן לברך מתי שאין לוי בבית הכנסת? כל עלייה אותו ברכה. כמה ברכות צריך הכהן? 4. 2, 2 שלו ועוד 2 של הלוי, נכון? אז הוא אומר, תגיד, אם עכשיו הכהן יודע שאין לוי בבית הכנסת, בכלל. הוא יודע זה מראש. האם מותר לו לכתחילה לבוא לבית הכנסת לברך 4 ברכות? לא, ואם הוא ייכנס מה יצא? לא, בוא נגיד שהוא יודע. אין יודע, ואם פתאום בא מישהו שהוא לוי, זה לא נכון. יודע, בא לך אחד להתפלל שהוא לוי. אז מה? שאלה, אין מה, זה לא השאלה. אני אומר, אתה לא יכול לדעת מראש. הוא יודע שאין לוויים שם. הוא לא יכול לדעת. הוא יודע, הוא מכיר את בית הכנסת. הוא לא יכול אין לדעת. לוויים בבית הכנסת, יש רק את נתי פה. לא משנה, ויש לי ציקי, פתאום בא זה, פתאום בא זה. לא השאלה אם הוא יודע או לא יודע. בוא נגיד שהוא... עזוב, אז זה לא השאלה. אם זה טוב. אתה נכנס לדברים שהם לא רלוונטיים. לא הבנת מה אני שואל. למה? כי אתה לא יודע מי יבוא להתפלל לך בבוקר. בוא נשאל לך שאלה. לא, אתה לא מבין מה אני שואל. אתה לא אתה מבין. מפריע. לא ירדתם לסוף דעתי. יש לך מצב נתון, אין. יפה. הוא הולך פעמיים. אז זה מה שהוא כותב הרב. אפילו שהוא יודע שאין לוי, אפילו שהוא יודע שאין לוי, הוא יכול לכתחילה לברך 4 ברכות ואין שום בעיה. זה מה שהרב כותב. זה מה שרציתי להגיד. אז זהו, הוא לא נותן לך. למה שלא? לא, כי היית אומר, שמע, הוא מברך 4 ברכות, אולי זה לא טוב. עם כל הכבוד לכם, עם כל ההלכות, באמת. לא מקצרים תפילות. בבקשה, קיצור לא תפילות. אומרים זה מותר, זה... מה כתוב תגיד, לא כתוב אל תגיד, שם ברכה בהצלחה. מה אני קורא לך? שולחן ערוך, מה אני קורא לך? אבל למה? יש ספק בכל תקן, אם יש לך ספק... זה בדיוק מה הנקודה. אתה אומר? יפה. כל הכבוד, רפי. יפה מאוד, יפה מאוד. אתם באים בבית הכנסת בשביל לחפש לקצר? אז אל תבואו. פללו מהלב את כל התפילה. אני לא יכול לשבת פה, באמת. אז תלך. מה שאמרנו, שאם עולה כהן רביעי או חמישי, סתם עכשיו הוא אומר אף על פי שהוא כהן, עולה. והוא הדין גם ללוי. היה לוי אחד עולה. לוי גם יכול? כן, לא, כן בטח. אבל אתה צריך להגיד לו אף על פי שהוא לוי, יעלה. אפילו אם יש כמה, אפילו שם רב גדול. זה כמו שפעם הנעתי לי לקרוא את המפטיר. כן, אתה יכול להגיד. אבל אני צריך לברך והוא לא יכול לברך. כן, אבל זה לא חייב. הברכה הוא לא יכול לעשות. במפטיר? במפטיר, נכון? לא, מישהו... הוא אמר, אני צריך לברך והוא קורא את התפתח. אני עושה ברכות והוא קורא. בסדר, זה כמו ספר תורה, מותר. הוא יכול לעשות ברכות? לפני ההפטרה? איזה ברכות? הוא יכול, בטח שהוא יכול. ברור, משק... למה הוא לא עשה? כי הוא רצה לתת לך אני כאילו, אתה עולה מבטיל לי, אבל הוא קורא. לא, עדיף שאתה תקרא, בטח. הוא רצה לזכות אותך. כמו שאתה עולה לתורה. כן? כמו שאתה עולה לתורה. ברור, מה, לא, אתה תעמוד לא, שם לא, כמו עץ בול עץ. ברור, אתה חלק מהזה שמברך, הוא הנחשב. בסדר? עכשיו, כהן אחר כהן לא יעלה בתוך 7 העולים משום פסול. אמרנו את זה, נכון?
אלא בהפסק ישראל ביניהם. אם יש הפסק ביניהם, אז אין לזה בעיה. אחד כן, אחד לא אפשר? כן, אם יש הפסק. ועוד דבר, אמרנו שאם יש ספר תורה גם מותר. הקדישים של ספר תורה זה מותר. לא יכולים לעלות אחד אחר. זה מה שאמרנו, כן? אבל אם יש 3, כן, אז אמרנו ספר תורה אין בזה בעיה. עכשיו, זה ביום כיפור למשל, שיש לנו עכשיו ביום כיפור, יש לנו עלייה של יונה, נכון? והעלייה של יונה זה חשוב, נכון? אז היה איזה כהן אחד שרוצה לעלות שלישי. האם מותר לו או אסור לו, רמי? כהן שרוצה לעלות שלישי? כן. ביום רגיל, בשני וחמישי, הוא לא יכול. צריך להיות כהן, לוי וישראל. אתה לא יכול לקפוץ להיות כהנים בשלישי. למה שהוא כן... אז אומר פה הרב כן, אבל הוא אומר ברשאים לקרוא לכהן לעלות שלישי שהוא מפטיר, ואמרו אף על פי שהוא כהן יעמוד והוא הדין בתשעה באב ושחרית ומנחה, והשלישי הוא מפטיר. למה? כי הוא אומר כיוון שזה דבר שכל כך חשוב במפטיר הזה, אז זה כאילו יש לו דין מיוחד. יש לו דין מיוחד. בכיפור ובתשעה באב, השלישי הוא דין מיוחד ביותר. אז לכן גם הכהן, לא אותו כהן, עוד פעם, לא אותו כהן. כהן אחר. יכול להיות שלישי. בדרך כלל אין כהן, כהן לא יכול להיות שלישי. זה חייב להיות ישראל, זה נקרא חבילה. נכון, מה זה התפרקה החבילה? מה זה התפרקה החבילה? חבילה זה כהן, לוי וישראל. אם אין לך אחד מהם זה נקרא התפרקה החבילה, מי שרוצה יכול לעלות, בסדר? עכשיו, כהן, אם הוא אבל, הוא לא יכול לעלות לספר תורה. כי למה? כי אסור להבל בדברי תורה. אסור לו בדברי תורה. מה זה אבל? אבל, בתוך שבעה. שבעה, בתוך שבעה. כולם, לא רק כהן. כן, אבל היית אומר כיוון שהוא כהן, פשיט, אבל היית אומר כיוון שהוא כהן הוא מצא בבית הכנסת, ואין לי כהן אחר, אז ביום שני וחמישי לא מעלים אותו, אז הוא יכול לצאת. אם הוא רוצה, נכון, הוא יכול לצאת. מה הדין בשבת? האם בשבת מותר לעלות או לא? כן, גם לא. בשבת, לא יודע, הוא אומר הרב שמותר בשבת, למה? למה בשבת שמותר? הוא אומר כיוון שבשבת אין מראים אבלות בפרסיה. אם הוא לא יענה, אם הוא כהן, אם יש כהן אחר... אבל כהן שהוא חכם, הוא יצא. אין הכי נמי. אין הכי נמי. אבל אם יש כהן אחר, אין לנו שאלה, נכון? למה אני אעלה אותו אם יש כהן אחר? דובר פה שיש לי כהן אחד. אם יש לי כהן אחד, אז הוא לא עונה בשני וחמישי. אסור, למה אסור לו? אתה יודע, גם כהן, גם אם ראש חודש נופל גם, הוא לא אומר עליהם. קרה לי את זה. אבא שלי נפטר בכ"ד באדר, ונפל בדיוק ניסן בראש חודש, הייתי בית הכנסת, לא ישבנו אני ואחים שלי, לא אמרנו, היה הלל, לא אמרנו כלום. אסור. ברגע שאתה אבל לא. איך תגיד הלל? אתה באמצע השבעה, אבל תגיד הלל. אז ישבנו שם ככה, ולא, זה. מה לעשות? גם הכהן, אותו דבר, ישראל כהן אותו דבר, רק החידוש פה הוא שגם שכהן הוא עכשיו, הוא היחידי בבית הכנסת, הוא לא יכול לעלות, כיוון שאנחנו אסורים בדברי התורה, אז הוא לא יכול. דרך אגב, עוד עליך, שאולי אתם יודעים, לא יודעים, בדרך כלל, אבל בשבעה, זה אסור לו להיות שליח ציבור. אבל... בשבעה או בחודש? בשבעה. חודש זה דין אחר. זה מנהגים. אצלנו גם אסור. אבל יש כאלה במקומות אחרים, הם דווקא, הם כאילו מרגישים שזה חיוב. יופי. אצלנו זה בשום פנים ואופן. אז הרב עובדיה מחלק בין אבל איזה אבלות. הוא אומר, אם זה אבל על ההורים, תעלה. תעלה. על ההורים זה משהו אחר. ההורים זה דין אחר. אבל אם זה אבל על שאר קרובים, אל תעלה. לא עלינו. הוא אומר ככה, הוא כותב. אבל על אבא ואמא, מותר לנו. שבשבעה לא עולים וזהו. באיזה ציור שהאבל... אם אין אחר, אז אין... מה, אבל לכן לא יודע. לא, אין מישהו אחר שיכול לעלות. אז מה אתה... אם אין מישהו, אז עולים. מה, התבטל תפילה בשביל זה? אז מה? אם התבטל תפילה, אז מה עשינו בזה? אצלנו לא עושים ככה, נכון רמי? למה לא? עכשיו... בשבוע לא, באבלות. בשבוע מדובר על בבית. אני מדבר על השבעה. תפילות בבית. על השבעה אני מדבר, לא על השלושים, אז לא שימים לצד. תפילה בבית. תפילה בבית, נגיד אנחנו באבלות על אמא שלי. ואם הם באים לבית הכנסת, אותו דבר, אותו הלכה. ואם המשפחה באים לבית הכנסת, מותר לו לעלות? בשבוע? יש העניין תלוי מי, עוד הפעם. ההורים שלו.
אז הרוב יודע מה שמותר על ההורים לעלות. בכנסת או בבית? אני הייתי בבית, בשחית, אני הייתי בבית. לא יודע, לא הייתי בית הכנסת. בבית שלך זה דין אחר, ברור. יש עניין שהוא יעלה, אתה רואה שהוא כותב שיש עניין שהוא יעלה. מדובר שיש עניין, יש עניין שהוא יעלה. אבל עוד הפעם, רק אבל כזה על ההורים, אם זה על השאר הקרובים לא יעלה, כיוון שאנחנו בבעיה של דברי תורה, אתה אומר ברכות, צריך להיות מתון עם הדין. אבל ההורים זה דין אחר. ההורים זה עבלות קשה מאוד ביותר. בסדר? מחמרים שנה וכל הדינים. טוב, אנחנו לא מדינה עבלות, סתם אני לא נכנס לזה. בסדר? עכשיו כהן נכנס לבית הכנסת, והוא נמצא בקריאת שמע. ועכשיו עכשיו יש סקירת התורה, הגיע מאוחר. האם מותר לו לעלות או לא? כהן עולה ראשון. כן, אבל הוא באמצע הברכות קריאת שמע. באמצע תפילה. אז או שיצא מבית הכנסת או שחייב הוא אומר, וקראו לעלות לתורה, אמרו לו בוא תעלה, אפילו אם אין כהן אחר, לא יפסיק, ויעלה ישראל במקומו. אפילו שהוא בתוך הבית הכנסת? לא יפסיק, יעלה ישראל. אבל אם היה עוסק בפסוקי הזמרה, כאילו מזמור לדודה וכל זה, יעלה לתורה, וגם יקרא עם החזן בלחש, כי אמרנו שמי שלא קורא עם החזן ספק פחות לבטלה, אסור לו, רק מה? שלא יעשה כהשכבות מי שבירך וכאלה, כי זה כבר לא שייך לקריאה עצמו, לא יעשה השכבות ומי שבירך וכאלה, כי זה כבר בדברים כאלה אסור להפסיק, כן? דיברנו על זה, נמשיך. גם הוא כותב הרב, עוד פעם, זה מנהגים, אני אומר לך מה שאתה כותב פה. לנשק בבית הכנסת. אסור, זה לא מכבד. הרב כותב, ילדים, נכון, אתה צודק, אסור. ילדים, קול, בפנים, הוא אומר, אין מקום, שנים אסור? בבית הכנסת, אחרי תפילה מותר? בחוץ, לא, בבית הכנסת אחרי תפילה שרק אני והשכן לבד. בחוץ תעשה מה שאתה רוצה. בבית הכנסת. בבית הכנסת אסור. אף אחד לך באוויר. באוויר מותר. אבל מה הוא אומר? למה מסברה לא לנשק? הוא אומר, אין לך אהבה, אלא אהבה של המקום ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא נמצא פה, נכון? שאתה בן אדם מנשק מישהו, אז מה הוא מראה כביכול? למי? ומי יש פה בבית הכנסת? אז מה אתה מראה? זה לא נראה טוב. אין לנו אהבה אלא קודם כל לקדוש ברוך הוא. שאנחנו אוהבים את הקדוש ברוך הוא. אבל שכולם יאהבו אחד את השני. כן, אבל במקום, המקום הוא מקום מיוחד לאהבה של הקדוש ברוך הוא. אפשר לשק את היד, לאבא, לרב, לשק את היד, כן מותר. היד זה משהו. השכן את היד מותר. את היד מותר תמיד, מה הבעיה? בסדר? טוב, עכשיו נתחיל לנשק אותך ביד. הוא יחכה לך בחוץ. עכשיו היה איזה אחד שהוא היה נמצא בבית סוהר, נכון? אמר ההוא, כן, הוא לא סתם, הוא היה זה, הוא אמר תביאו בראש השנה, תביאו לי את הספר תורה, נכון? תביאו לי את הספר תורה, לשנה נעשה בעניין, זה אסור לעשות דבר כזה. למה, על זכות רבים אסור? להביא ספר תורה על זכות רבים? זה בית סוהר? בית סוהר זה דין אחר, נכון? לא יודע, אני שואל. זכות הרבים זה דין אחר. יש הלכה... בבית סוהר יש זכות רבים. יש רק כאלה שלא מתפללים. אתה בא עם ספר, כולם נשקים את הספר תורה, מתפללים. עולים, שבת 7 עולים. מה, זה לא זכות רבים? איפה? בבית סוהר. אז זה מה הוא כותב פה. אסור לטלטל ספר תורה ולעבור ממקום למקום לצורך קריאת התורה של מי שחבוש בבית האסורים ואינו יכול להגיע להגיע בית הכנסת, כמובן, אם הוא יכול להגיע על מה שאלה בכלל, אפילו לשם קריאת התורה בראש שנה ביום כיפורים, אלא אם כן היה איש חשוב בתורה, אלא אם היה כאן חשוב בתורה, תגיד, לא יודע, נכנס שם למשהו. ואם הכינו לספר תורה מקום של כבוד אבל אם הכינו שם מקום ארון וכאלה, ומקום לשים אותו, לפני כן, הכינו את זה לפני כן, בציור כזה יהיה מותר, בסדר? זה לא הלכה פשוט, זה לא כאילו לא ואסור, אתה תלוי מה. צריך לקבל את הספר תורה, גם איפה תשים אותו? שים אותו, איפה תשים אותו? שים אותו על המיטה שלו, מה? לא,
לא, אם אתה מייעד לו מקום וזה, הכל בסדר, כמו שאמרת. כן. וכן חתן שאינו יוצא בטקס, טוב, נדלג את זה בינתיים. גם, לא, על כל זה מדובר, יש עוד הלכה מעניינת שזה. בן אדם עכשיו רוצה לקחת ספר תורה, דוגמה, להביא אותו משם לפה, נכון? יש כאלה אומרים שצריך... מה זה משם לפה? מבית הכנסת לבית הכנסת להעביר? כן. זה ליווי. כן, מלווה. יש כאלה אומרים שצריך... שני אנשים איתו. יש כאלה שאומרים שצריך 10. יש כאלה שאומרים שצריך 10, אבל ההלכה מספיק עוד 2. צריך להביא, כן? אז זה לא... זה טוב. זה טוב. שלא ייפול, חס ושלום, נכון? אנחנו לא רוצים שיפול, או חס ושלום נקרא משהו לספר. בסדר? זה לא... זה. בסדר? רק עוד גם כמה הלכות ככה זה. בשמחת תורה למשל, שימו לב, שאנחנו... מתי צריך לעמוד לספר תורה? מתי צריך לעמוד? שהספר תורה, הרבה לא יודעים את ההלכה הזאת. בשמחת תורה למשל, אני לא מדבר על זקנים עכשיו, מבוגרים. בן אדם שיש לו, יכול לעמוד. נכון? עכשיו שקוראים ספר, שקוראים, לא קוראים, שרוקדים בספר תורה, חייב בן אדם לעמוד. כל עוד שהספר תורה הוא מעל הבמה, חייבים לעמוד. נכון? מה שנוהגים לעמוד מתי שהאכל פתוח, מעיקר הדין לא חייב לעמוד. למה? כי הספר תורה זה כמו שאתה שם אותו על ההיכל, שימו לב. נכון? אם אתה שם את הספר תורה על ההיכל, למה לא כולם עומדים? מה ההבדל בין זה לפתיחת ההיכל? אותו דבר. נכון? למה לא עומדים שהספר תורה פה על ההיכל? לא עומדים. למה לא עומדים? כי כל עוד שהספר תורה הוא לא באוויר, זה כמו תלמיד חכם שקם. נכון, הגמרא משווה ספר תורה לתלמיד חכם שהוא הולך, צריך לקום בשבילו, אבל אם הוא יושב, אתה יכול לשבת. אז למה אתה לא עומד מתי שהוא יושב? כי הוא יושב, כמו ספר תורה. זו הדין פה. אז גם שספר, גם שאכל פתוח, מעיקר הדין אפשר לשבת, לא עומדים מכבוד התורה, כי עכשיו פותחים, אז זה טוב. אבל מעיקר הדין, זה לא, אין איסור בין אדם שיושב. זה לא נעים, זה לא נראה טוב, לא נראה טוב שכולם עומדים ואתה יושב. אפשר להגיד בריך שמי גם בישיבה. נכון, אבל, לא יודע, זה לא אמרתי. זה מה צריך... לא, אולי... אבל ההיכל פתוח. אבל מה עם ההיכל פתוח? אבל הספר יושב. כמו על ההיכל, כמו על התיבה. נכון, אבל לא נהגו אבל. מה נהגו? נהגו לעמוד, מה אתה רוצה? לפי דברים מה שאתה אומר כרגע, אני יכול עד שלא מורימים אותו, אני יכול לשבת. 5 דקות. אה? בעיקר הדין יכול להיות שצודק, אבל נהגו לעמוד, אז מה אתה עושה? תשב מתי שכולם עומדים? עוד פעם, אתה לא עונה לי מה נהגו לא נהגו. אתה שואל אותי אם אתה עובר על איסור או לא עובר על מה איסור? שהוא אומר לך, לא עובר על איסור אבל. צריך לעמוד בריך שמה. בטח שצריך. עומדים. בטח. נכון. צריך. אבל הוא שואל מה... אתה צריך לעמוד. אבל לא תפסיק כבר, לפי ההלכה מה שהוא אומר לא. מה, אתה עושה כאילו אתה מגיע למסקנות על פי מה שהוא אומר? מה זה, מה, תפתח את הראש שלך, מה אתה לומד? אתה לומד בלי לפתח את הראש? אתה כאילו מגיע למסקנה, אבל זה לא זה. טוב חבר'ה, אני רוצה להגיד לכם איזה משהו. אתה פותח את ההיכל, אתה יודע איזה אורות יוצאות לך משם? 2 דקות ערבית, הרבה. טוב, משהו קטן, רק זה, יש סגולה, אמרתי את זה לפני כן. מי שיש לו איזה צרה, זה כתוב בספרים, ראיתי את זה, יש הרבה דברים כאלה, יש סגולה שמישהו נקלע לבעיה או רוצה איזה שואה, יקבל על עצמו בלי נדר, לכתוב על דף, שומע? להגיד, הרי אני מקבל על עצמי בלי נדר, להגיד נשמת כל חי לפני 10 אנשים והקדוש ברוך הוא ישתבח הבורא, זה דבר בדוק והוא נושא. בכל צריך? לא, אתה פתח על דף, שם את זה בצד וזה דברים שבדוקים והוא נושאים, בסדר? היה לי איזה משהו, אני אגיד לכם מה קרה, אני חייב להגיד את זה כי אני לא רוצה להגץ את הקץ, אז אני אגיד את זה מכבודכם, שתבח ויתרלש. זה, מה זה קורה בעצם? זה נקרא קידוש השם. זה קידוש השם. שאתה אומר לקדוש ברוך הוא, תודה רבה. יש דבר יותר קדוש מקידוש השם. אז זה מה שאנחנו עושים. 2 דקות אני מסיים, טוב? תנו לי דקה. שמע את כל חי, תברך את שמך אדוני, אלוהינו כל בשר תפאר ותכון מזרחה מלכנו. מן העולם ועד עולם אתה אלו, מבדך אלינו מלך, גואל ומשיח, פודה ומציל, מעונה ומרחם, בכל עת צרה, וסוכה אלינו מלך, עוזר וסומך אל אתה, אלוהי הראשונים והאחרונים, אלוהי כל בריות, אדון כל הדעות מעולה, בכל תשבחות ומנהל בו, אנו מנהל לו בחסד, באותו ברחמים.
ואדוני לא ימת ולא ינום ולא ישן המוער ישנים ועם הקיץ נרדמים לחי מתים ורפי חולים פרקי רחבים וזוקף כפופים ומסך אלמים ופענח נעלמים ולך בדך אנחנו באים אילו פינו מלא שיעת קריה מול שוננו רינה גמול גלה וספתנו השבח מרקע ועינינו מאירות כשמש ורכי ירח וידינו פרסות כנראה השמיים ורגענו קהלות אנחנו מסתכלים אותה לך אדוני אלוהינו ולכת שמך מלכנו עד אחד מאלף אלפי אלפים מרוב ורבי רבות הטובות נשים שנפלאות שעשית עמנו ורבתנו מלפנים מצל גלתנו אדוני אלוהים בית עבדים פתתנו ורעב זנתנו בסבע כלכלתנו מרחב ונתנו מעדי ומרדנו מכונים רעים רבים דלתנו עדנה עזרנו וחמך ולא עזרנו וחסלך על כן עברים שבלקת רפנו ורוח נשמה שנפת רפנו ולשון אשר שם רפנו הן יודו ויברכו וישבחו ויפארו את שמך מלכנו תמיד וכל לשון לך לשבח וכל עין לך תשתפה וכל ברך תחלתך וכל קומה לפניך תשתבח הלבות ירוחו והקרב וקהלות שמוך שמך דבר שמקל עצמתה תאמר נא נמי כמוך בן צילה עני וחזק ממנו ועני ובנות וגזלו שבת ענים תשמעת צעקת הדל תקשיב ותושיע וכתוב רענות צדקים אדוני לשנים מנבא תהילה ופי ישרים תתרומה בספסת צדיקים תתברך ובלשון חסידים תתקדש ובקרב כן תתקדש עוד עברות עמך אשר שכן חובת כל עשרים לפניך אדוני אלוהינו ולעבדנו להודות להלל לשבח לפאר לרומר להדר עצמך על כל דבש שערות תשבחות דוד משכח וחבתכם ובכן ישתבח שמך מגינו אל מהר גדול וגדול כי נחד אלינו אנושי ושלך הלל וזמור עוז ומשנה נצח גדולה גבוהה תהילה תצור בשעות מוחות ומולנותיל ברוך אתה מלך גדול בשורות אלו דודו נפות בורק ונשבורנו בשמה בוחר בשם המלך לחי העולמים רבי חנניה בן קשה אומר עשה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל לפיכך הרבה להם טוב